מה קורה חברים? טוב, אני נמצא בבית שאנחנו עושים בניצנים. אני רוצה להראות לכם שיטת בנייה חדשה שבאמת באמת מעניינת. הראיתי לכם בעבר את השימוש בבלוק קלקר, ששני הצדדים שלו קלקר. השיטה הזאת היא שיטה טיפה שונה. הצד החיצוני הוא קלקר, הצד הפנימי הוא בלוק. כבר אני אסובב את המצלמה ואני אראה לכם על מה מדובר. טוב, אז בעצם מה שאפשר לראות פה, ככה נראה הצד של הבלוק קלקר. בעצם כביכול הצד החיצוני קלקר. פה אנחנו מניחים את כל הברזלים, אוקיי? כל התפסנות, בסופו של דבר זה נראה ככה. שמתי בפנים, אוקיי? ואחר כך מלבישים את הבלוק בצורה הזאת, צורה כזאת, בתוך הקליפסים, ממש בלוק על בלוק, מכינים את זה ליציקה, אוקיי? בסופו של דבר הקיר נראה בצורה כזאת, קבל טיח רגיל, כולל רשת, כולל מייקים, הכל כמובן גמר רגיל, כל החלוקה בפנים היא חלוקת בלוק רגילה, עם טיח ופינות טיח והכל, ועמודים כמובן, עמודים ביציקה רגילה, וזה הממד שלנו. בסדר, גם כן רגיל לחלוטין, אין שום שוני בממד, הכנה לתקן עומר, הכנה לצינורות אוויר, כל מה שאנחנו צריכים, דלת עדף או דלת רגילה. אבל בסופו של דבר כל הרעיון זה שהקיר הזה נעשה בעצם הכנה אחת, אין פה חגורות, אין פה כל מיני הכנות שאנחנו עושים בקירות רגילים, בבנייה קונבנציונלית רגילה. ובעצם אנחנו יוצקים את הקיר במלואו בתוך הדבר הזה, ואנחנו מקבלים בית שכולו בגמר בטון. יש לנו יתרונות פה של חום קור, כמובן בידוד טרמי בצורה מאוד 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 טובה. יש פה נוחות עבודה מבחינת העברת מערכת חשמל וכל מה שרלוונטי, הכל נעשה בצורה הכי פשוטה שיש, כי הכל ריק, כל ההכנות חשמל עושים מראש, אחר כך עושים רק יציקה, וזהו, זה שורה תחתונה. שיטה שנקראת GSB, חצי בלוק קלקר, חצי בטון, חצי בלוק רגיל, ויציקת בטון באמצע. יש פה הכנה של האוזניים לתריסים, שגם כן לא צריך אחר כך לחצוב ולא כלום, משאירים חתיכה של קלקר, יוצקים, אחר כך אוספים את הקלקר, וכבר יש לנו כתף מוכנה לתריסי גלילה. שיטה מגניבה מאוד בעיניי, עוד אחת מהשיטות המתקדמות שיש לנו לבנייה, שלאט לאט תיכנס לשוק בצורה מסיבית. יש פה 4-5 בתים שעשו בו